שלום וברכה. תהילים פרק קכ"א. זה מזמור שאנחנו רגילים לומר אותו פעמים רבות, הוא שגור בפי חול, ואף על פי כן לא תמיד אנחנו שמים לב למילים שיש בו. כרגיל אנחנו נעסוק בפשט של המזמור, ואחרי זה ניקח איזושהי נקודה רעיונית מתוך המזמור. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. דוד המלך מתאר בעצם איך שהוא עומד בבקעה, עומד באיזשהו אזור מסוים, והוא לא רואה מאיפה תבוא לו העזרה. ואז באופן טבעי, כשאדם נמצא במייחל שיבוא כוח, שיבוא איזה חיל חלוץ, אז הוא מסתכל לכיוון האופק. האופק באזור מדברי הוא בעצם נמצא בהרים, והוא מסתכל על הקו הרקיע, שהוא בעצם פוגש את ראשי ההרים, מאין יבוא עזרי, כמו שאדם מייחל, מה נבוא על ההרים רגלי מבשר, כשמישהו מגיע, אז אתה רואה אותו פעם ראשונה על ההר, שמשם הוא גולש אליך ורץ לעזרתך. אז דוד המלך שהוא נמצא במצוקה ואין לו מושיע, אז הוא מסתכל על אותו קו שמיים, אל ראשי הערים, ואומר, מאין יבוא עזרי? איפה יופיע חי? עכשיו פה יש נקודה מאוד מאוד דומיננטית וחשובה אצל דוד המלך, כשהוא עומד בסיטואציה הזאת של מאין יבוא עזרי, ישר הוא מרים את זה כלפי שמיים. הוא נזכר בקדוש ברוך הוא כל הזמן, כל דבר מזכיר לו את הקדוש ברוך הוא. כשהוא מסתכל על קו הערים, רואה את השמיים, רואה את הארץ, את הערים, והוא אומר, אני שואל מאין יבוא עזרי? עזרי מי אם השם עושה שמיים וארץ. העזרה שלי זה ממי שברא את השמיים ואת הארץ, אלא הוא יעזור לי. עזרי מי אם השם עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הוא יעזור לי בקרב, שלא תתמוטט, לא מעדו קרסולי, שלא תתמוטט רגלי בקרב, פתאום אל ייתן למות, כן, אל ייתן לרגליך להתמוטט בקרב, כי לפעמים אדם דורך לא טוב, או עומד על איזה אבן, ופתאום קרסוליו מועדות, או שהשם לא נותן, כשאדם נפלו רגליו, הכוונה שהוא מתמוטט לגמרי, השם לא ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, השם ידאג שהשומר של המחנה שלך לא ירדם בשמירה. ועוד פעם פה דוד המלך, אחרי שהוא כבר עירב את הקדוש ברוך הוא במציאות הזאת, הוא אומר, עזרי מי אם השם עושה שמיים וארץ, עכשיו דוד מתחבר עוד פעם לקדוש ברוך הוא במקום גבוה יותר, עד שאני מדבר על השומר של המחנה שלא ינום, ושרגלי לא תמות בקרב, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אני יודע בוודאי שמי ששומר את כלל ישראל, עוד לפני המקום הפרטי שלי, שומר ישראל, ששומר את כלל ישראל, הוא בוודאי, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אם לפני זה התפללתי, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, כן, שאל יקרה הדבר הזה, עכשיו אני אומר בוודאי, שלגבי כלל ישראל, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. ולכן גם בפן הפרטי, אחרי שאני מתחבר לנקודה הזאת, השם שומריך, השם צילך על יד ימיניך, כוונה השם עכשיו, אחרי שאני מחובר לערנות של השם, להשגחה של השם על כלל ישראל, אז השם בוודאי גם עליי כפרט, אחרי שאני מתקשר לזה, השם שומריך, הוא עכשיו שומר עליי, השם צילך, השם כמו מגונן עליי, כמו יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן, השם הוא זה שעושה עליי צל ומגן עליי, השם על יד ימיניך, כן, השם צילך, וגם על יד ימיניך, כן, הוא מחזיק את ימיניך, הוא נותן כוח ביד ימיניך, שזה היד שאוחזת בחרב, שזה היד שמושכת בקשת, השם הוא עם יד ימיניך בקרב, וכיוון שהשם מגונן עליך, יומם השמש לא יקקה, וגם בלילה הירח לא יקקה, יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה שניהם לא יכו אותך, כי גם חום השמש מסוכן לאדם, וגם הירח, כשאדם חשוף לאור של הירח, גם לאור הזה יש נזקים. הקדמונים מדברים על זה שזה מגביר את הלחות באדם, וזה דבר מורגש שכשאדם נמצא על אור הלבנה, לחות של הגוף מתגברת. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם בוודאי גם ישמור אותך מדבר שהוא כללות הרע, שהוא תכלית כל הרע, שזה סכנת הנפשות, ולכן ישמור את נפשך, והשם באופן כללי ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. המוטיב המרכזי שאפשר לראות פה בדוד המלך, איכשהו כל דבר מקשר ללמעלה, מעלה אותו לשורשו. הוא רואה את קו הרקיע, הוא מחפש עזרה, הוא נזכר בהשם, עזרי מי אם השם עושה שמיים וארץ, כמו שאנחנו מוצאים במקומות אחרים. דוד המלך הולך בארץ צייה ועייף בלא מים, ואז הוא נזכר בקדוש ברוך הוא, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, את הכל הוא מרים כלפי מעלה, את הצרה הפרטית שלו הוא מקשר להנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. היכולת הזאת לקחת
נקודה אחת ולקשר אותה לנקודה עליונה יותר, זה העבודה המיוחדת של דוד המלך. ברוכים תהיו להשם.